אנחנו בחברת FA Energy Tech נותנים את כל התהליך מאלף עד תף ללקוח, מרמת הייעוץ עד רמת התכנון, הגעה של מדידות לשטח, לאחר מכן הקמה, ביקורות וחיבור סופי לחברת החשמל. בכל תהליך ותהליך אנחנו מלווים את הלקוח, ולכל טענה או מחשבה שיש לו, אנחנו שם כדי לפתור אותה ולתת לו באמת את המענה המהיר ביותר. לאחר ההתקנה והחיבור הסופי מול חברת חשמל, יש לנו את נושא השירות והתמיכה, שבאופן אוטומטי הלקוח עובר אצלנו למערך הזה, שיודע לתת לו את המענה לאחר ההתקנה לכל שאלה או בקשה. הכל נמצא אצלנו ומתייחסים באופן אישי לכל פרויקט ופרויקט. הנושא הזה של יחס אישי לכל לקוח, ולא עוד פרויקט שנכנס לשרשרת הפרויקטים ופשוט צריך לקדם. מתחיל מהסיור הראשוני שמגיע החשמלאי או אנשי הצוותים שלנו, עוברים עם הלקוח על התשתיות, על מיקום של כל הדברים, ברמה של איפה פורקים את הציוד, כדי שהלקוח יהיה מודע עד אפס שאלות ואפס דברים לא ברורים מה שנקרא. חשוב לציין שרקמנו מערכות יחסים מאוד מעניינות עם הלקוחות שלנו. יש לנו לקוחות שחזרו עם השנים, בין אם זה בתים של קרובי משפחה שלהם, בין אם זה עסקים שלהם שהלכו והרחיבו את המערכות שלהם, ואני חושב שזה בא בעד עצמו, שהלקוח חוזר אליך אחרי הרבה שנים ואומר, בוא, יש הבית לבן שלי, או יש את העסק שפתחתי ואני רוצה שתשים גם שמה, יש לי שקט, יש לי אמת, כל מה שאמרת עד עכשיו קרה והצליח, אני מרוצה, לא הייתי מחליף אותך באף בעל מקצוע אחר. חשוב לנו באמת מה הלקוח ירגיש בסוף היום, ולתת את התחושה באמת שהכל קורה. ברגע שדברים היו שייכים לקבלנים חיצוניים או לספקים חיצוניים, זה היה הרבה בעיה של ניהול הזמן של הפרויקט, עיכובים כאלה ואחרים בגלל חוסר תיאום כזה ואחר, שהכל נמצא במקום אחד, שכל העובדים מסונכרנים ועובדים באותה מערכת, וכל הנתונים נמצאים תחת אותה מערכת. יש יכולת לדייק יותר ולבוא ולתת פרויקט פשוט מ10 פאנלים עד לפרויקט של 10,000 פאנלים כאחד.